טוב, קודם כל, לשמחתי הרבה, טעיתי בהערכתי וטראמפ ניצח, וכן, זה, זה בהחלט ניצחון היסטורי, כי מי שרוצה באמת להבין את המשמעות של ניצחונו של טראמפ, אני חושב שצריך להביט אל... אה, איך אני אומר את זה? אנקדוטה שהיא ממש לא אנקדוטה שהתחוללה כאן בזמן, בזמן שלטונו של ביידן. מתחת לרדאר, בלי שום התייחסות מיוחדת של התקשורת, ולבושתו ולחרפתו של נתניהו, בלי התייחסות שלו, הטיל ממשל ביידן, הקפיא ממשל ביידן, את חשבונות, את חשבונות הבנק של אזרחים ישראלים. למשל, מי שיצא להפגין ונשכב על הכבישים כדי לנסות לעצור את משאיות הסיוע לחמאס, כן? מצא כשחזר הביתה שחשבון הבנק שלו מוקפא, והיו כמה וכמה דוגמאות שכאלו. עכשיו, זה בכלל לא משנה אם <coughs> ממשל ביידן... הקפים את חשבונותיו של אזרח ישראלי מימין או משמאל, מה, מה הוא עשה, מה הוא לא עשה. מה שבפועל עשה פה משטר ביידן, זה הוא צפצף צפצוף עמוק, רח, בלתי מתקבל על הדעת לחלוטין, על עצם ריבונותה של מדינת ישראל. מה שהם עשו כאן, כן, הם שללו מאזרחי המדינה, את הזכות לאיזשהו משפט. לא מדובר באזרחים שעמדו למשפט, נגיד, במדינת ישראל, הואשמו וברחו מהארץ. יש לך מדינה, היא גם נחשבת לבעלת ברית שלך, אבל תעזוב, יש לך מדינה, חלק ממדינות העולם, מדינה דמוקרטית, יש לה, יש לה מערכת משפט, אתה מחליט שבא לך להעניש את אחד מאזרחיה, תשבו בנפשכם. שיחידה 8200, באיזשהו תעלול אינטרנטי, מקפיאה חשבון בנק של אזרח אמריקאי, סתם כך, כאילו נתניהו מתחשק. לא בא לו טוב בעין איזה מאמר שכתב עיתונאי, ב, אני לא יודע מה, ב-New York Times, <laughs> כן? שנבין את, שנבין את עוצמת העניין. כלומר, מדובר כאן באידיאולוגיה גלובלית. שמחקה לחלוטין את ריבונותן של מדינות הלאום, בוודאי מדינת ישראל שהפכה להיות סמרטוט, אפילו לא, אפילו, הלוואי שהיינו יכולים לכנות אותה, המדינה ה-51 בדגל, בדגל האמריקאי, זה הרבה פחות מזה. אסקופה נדרסת, שזכויות, ה, שריבונותה חשובה כ, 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 כקליפת השום בעיני ממשל ביידן, וזכויות האדם של תושביה, על אחת כמה וכמה, הם לא רואים, בכלל לא, לא רואים למישהו, אתה יכול להקפיא את נכסיהם. זה כמו ל... לגנוב, פשוט לגנוב את כספם שנמצא בבנק, ופתאום, פוף, אתה לא יכול לגשת אל הכסף שלך, ואתה לא יכול להקיק יעד עוד סמך לי. זו התפיסה הגלובליסטית, הטוטליטרית, שעומדת בבסיס האידיאולוגיה הפרוגרסיבית שקידם ממשל ביידן. מהדבר הזה, בעזרת השם, אני מאוד מאוד מקווה שנפטרנו. מדובר כאן בחלקה באמת האפל של, של החברה האמריקאית והחופשית בכלל, שאימץ תפיסות פרוגרסיביות שהפכו את, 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 את האנושות כולן, שהן בדרך להפוך את האנושות כולה לבית עבדים אחד גדול, חסר זהות. וחסר חירות, מין מגדל בבל מודרני שכזה. אז קודם כל, ברוך שפטרנו, ובואו נקווה שביידן יחזיר במשהו את חירות האדם ואת זכויות האדם או לא או ביידן, לא טראמפ. לעולמנו. סליחה? ש טראמפ טראמפ טראמפ... אתה אמרת ביידן, התכוונת לטראמפ. כן, ודאי. אז זה קודם כל, מתוך המאורע הזה, שאנחנו צריכים כולנו להתבייש בכך שהתקשורת שלנו בכלל לא עסקה בו. שראש הממשלה שלנו לא עמד על הרגליו האחוריות ונלחם בו, כל עוד זה לא נוגע לו באופן אישי, כן? ושלוחמי זכויות האדם בישראל, משמאל ומימין כאחד, לא עשו מזה עניין. בסך הכל במה מדובר? במפגיני ימין. טוב, אז זה לגבי המשמעות העמוקה של ניצחונו של, של טראמפ, זה איזושהי תקווה לחירותה של האנושות כולה. בכלל נראה שהאנושות כולה מתחילה להבזין שהאידיאולוגיה הפרוגרסיבית שפרקה אותה מזהויות, מזהויות הבסיס שלה, פרקה אותה יחד עימן מחירויות הבסיס שלה. כי אין, אין חירות בלי זהות, בטח לא בלי זהות לאומית. אנחנו, היכולת שלנו ל ל ל ל לעצ לעצב את חיינו על פי ערכינו ולבחור, הכל, הכל נעשה, מתוך המציאות הלאומית שלנו והאפשרות שלנו ללכת לבחור. והנה בא הדיקטטור הגדול שמעבר לים, מדלג מעל הזהות הלאומית, שופט ומוציא לפועל את העונש בלי שום זכויות, משם את אזרחי מדינת, מדינתנו כאן. זה דבר שלא יאומן, יא ברוך שפטרנו מממשל ביידן. אז קודם כל זה לגבי הבנת החשיבות של ניצחונו של טראמפ. לגבי <coughs> הסיפור של גלנט, פה אני רק רוצה להפנות את תשומת ליבכם למצב מאוד מעניין. קודם כל, ברוך השם, ההפגנות הללו הן כבר ממש לא איבדו את תנופתן ואת, ואת האנרגיות שהיו להן בשנת 2023, ונראה שבאמת הציבור הולך ומבין ששקר היה, היה ביסודן. אבל אני רוצה לומר משהו מעניין. שוב, אפשר לומר אנקדוטלי. הציבור שהוא הדומיננטי ביותר היום בקו הדם, כמו שאורי קורא לזה, כמו שמתנדב ראשון במערכה וכולי, כיפות הסרוגות, כן? הוא דווקא ציבור, כלומר הציבור שהכי דואג לביטחון המדינה, ושהכי רץ ומתנדב ומוסר נפשו בביטחון המדינה, הוא גם הציבור שהכי שמח מכך שגלנט פוטר. בעוד שאני מוכן להמר שבקרב המפגינים יש קצת פחות התנדבויות למען, למען הכלל ומסירות נפש למען ביטחון המדינה. כלומר, אנחנו מבינים שהטיעון שה הזה, כאילו פיתור, פיתוריו של שר הביטחון פוגע במאמץ המלחמתי או בביטחון המדינה, אין לו ולא כלום עם ה... עם ה האנרגיות האמיתיות שהוציאו את הציבור הרחב להפגנות אתמול. מדובר בפועל באדם שהיה עמדה קדומנית של הקפלניזם בתוך ממשלת ישראל, שמקור הסמכות שלו היה כנראה וושינגטון ואליטות מסוימות בישראל, ועשה כל, כל שיכול היה על מנת לקדם אותו דרך הממשלה, בקיצור, משרתם של שני אדונים. אני חושב שנתניהו צריך היה יחד איתו להמשיך את המהלך ולהיפטר גם מראשי מערכת הביטחון, זאת אומרת מהרמטכ"ל ומראש המוסד וראש השב"כ, שהם בעיניי פשוט צריכים, היו לעוף מתפקידם כבר בשמיני לאוקטובר, ולעמוד למשפט כמו כל מהנדס. מפואר ובעל זכויות ככל שיש, שתכנן בניין שנפל לנו על הראש. הרמטכ"ל הזה מקבל משכורת כפולה מזו של ראש הממשלה כדי לדאוג לכך שבשביעי באוקטובר החיילים יהיו בכוננות עם שחר בעמדות ולא בתחתונים במיטות. בסדר? אם הוא לא עשה את זה, אז זה בדיוק כמו אותו מהנדס, רשלנות פושעת. הם בעיניי פשוט פושעים וגם אה, בגלל שלל סיבות נוספות, לא רק בגלל רשלנות. אז זה שנתניהו כמו נתניהו לא משלים את המהלך, זה אומר שהוא יחטוף את זה חזרה בפרצוף, אבל אני לא יועץ שלו, והוא חושב שעכשיו, אחרי שהוא פיטר את ביידה, את, את גלנט, אז, אז הוא יוכל לשלוט בטיפוסים הללו, והוא, אתה כמובן, אתה והוא צריך, כמובן... אתה צריך, אתה צריך לסיים. <אם> אני רק אומר לגבי הנקודה האחרונה שציינת, לגבי המלחמה, עם כל הכבוד לעובדה שטראמפ ניצח, ואני מאוד שמח על כך, בסופו של דבר, טראמפ כבר היה נשיא, ובשנתו הראשונה לנשיאות, נתניהו יכול היה לעשות מה שהוא רוצה, הוא יכול היה להקים את בית המקדש אם הוא היה רוצה, דברים ששמעתי מפי השגריר, אגב, שאמור להיות שר החוץ, אם אני לא טועה, מכל, מכל מקום, והוא לא עשה, ונתניהו לא עשה, והסיבה היא מאוד פשוטה. זה לא משנה כמה טראמפ ייתן לך לעשות מה שאתה רוצה, אתה צריך לדעת מה אתה רוצה. ונתניהו לא יודע מה הוא רוצה. בתוכנת ה-Waze הלאומית שנתניהו מחזיק, אין מקום לשים כתובת. יש רק ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, אבל כתובת סופית אין, ולכן, עם טראמפ או בלי טראמפ, המלחמה תימשך והניצחון לא יבוא.